אני יחזקאל שטלצר, וביום יום אני מנהל ארגון ללא מטרות רווח שמטפל ביותר מ-10,000 מכורים לפורנוגרפיה בשנה. חלק ניכר מהם ילדים ובני נוער. אני רואה בבירור את הנזקים של החשיפה המוקדמת לפורנוגרפיה באינטרנט, וגיל החשיפה הולך ויורד כל הזמן. ילד ממוצע נחשף בגיל 9. הפורנו של היום ממכר, אלים וקיצוני יותר מאי פעם. אנחנו מוצאים אצל הרבה ילדים שנחשפים מוקדם סימפטומים של פגיעה מינית, בלי שאף אחד נגע בהם. חשיפה מוקדמת לפורנוגרפיה גם מגדילה את הסיכון להתמכרות ולאלימות מינית כלפי ילדים אחרים. פורנוגרפיה מעוותת תפיסות ומבטיחה החפצת נשים וקשיים בפיתוח קשרים בריאים בין המינים. אולי בתודעה שלכם זה לא הנושא החשוב ביותר, אבל זאת בעיה שמכרסמת בבריאות הנפשית של הילדים שלנו. ואני מאמין שהחוסן והבריאות של מדינה מתחיל בבריאות הנפשית של הילדים שלה.